היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים באים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין עוגיות שיבולת שועל. עוגיות מאוד מאוד טעימות, ללא סוכר. אני משתמשת להמתקה במקרה הזה בדבש. לרוב שאני ככה מכינה עוגיות ללא סוכר, אני משתמשת או במייפל או סילן ללא סוכר או דבש. במקרה הזה הדבש הוא גם למרקם וגם לטעם. אני מוסיפה חצי כוס, מי שחושב שזה לא מספיק לו המתיקות יכול עד 3/4. מתקבלת לנו כמות דנאה של עוגיות מאוד מאוד טעימות. אנחנו מוסיפים במקרה הזה גם חמוציות וגם גוג'י ברי, מאוד מאוד כיף וטעים, כך סוגר את הפינה שמחפשים תמיד מתוק, במקרה הזה זה גם בריא. אז זהו חברים, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, מזכירה לכם שאם עוד לא נשארתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות, בואו נתחיל.